הדובר הבא שלנו זה ניר ערבות. אין דבר שניר נהנה ממנו יותר מאשר לפתור בעיות אמיתיות לאנשים אמיתיים באמצעות טכנולוגיה. הוא עשה ועושה את זה בתחומי האי-קומרס, התשלומים והשיווק הדיגיטלי. ב4 השנים האחרונות הוא הפרודקט דירקטור בקלרנה, שמספקת פתרונות תשלום אונליין ל-200,000 קמעונאים ו-90 מיליון צרכנים באירופה. ניר גר היום בברלין, והוא היה אמור לבקר כאן החודש עם בנו הטרי, שהיה אמור לפגוש פעם ראשונה את המשפחה שלו באופן פיזי. אז זה לא ממש הסתייע, ולכן הוא ירצה היום מיוהנסבורג. כן, איש העולם הגדול אמרתי. המיקום של קבוצת המוצר בארגון הוא נושא רגיש שיש לו פתרונות שונים. לפני שנים ה-best practice היה שמנהלי המוצר נמצאים מתחת לקבוצת הפיתוח. היום נדמה לי שברוב המקרים הם פחות או יותר מקבילים. ה-CPO מקביל ל-CTO או למנהל הפיתוח. בקלרנה הלכו עוד צעד אחד קדימה, והם עובדים בצוותים שבהם המפתחים מדווחים למנהל המוצר. השינוי מאוד הצליח אצלם, וניר כאן כדי לספר לנו על זה. אז ניר, בבקשה. תודה רבה, גיל. תודה, גיל, ושלום לכולם. לא בכל יום יש לי את ההזדמנות להיות באותו חדר, או לפחות חדר וירטואלי השנה, עם מאות מנהלי מוצר מחברות שונות. אז אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו כדי לראות מה אתם חושבים על התפקיד של מנהל המוצר. ולצורך כך, ברוכים הבאים לשעשועון של מי התפקיד הזה בכלל. אתם מוזמנים, עוד רגע יופיע לכם בסליידו השאלות, ברגע שנעבור לשקף הבא. בינתיים אני אסביר את הפורמט. 4 שאלות, כל שאלה מתייחסת לאתגר מסוים שקשור למוצר שלכם, ואתם צריכים להחליט האם אני, מנהל המוצר, צריך להתמודד עם האתגר הזה או לא. כמובן שאין תשובות נכונות או לא נכונות, זה לגמרי כדי לקבל את חוות דעתכם, וזה גם ירוץ מהר מאוד, אז תהיו מוכנים. שנתחיל? יאללה. שאלה ראשונה, האם אני, מנהל המוצר, צריך להגדיר לצוות הפיתוח מה לבנות? אתם מוזמנים להתחיל לענות, מופיעה לכם השאלה בסליידו. האם אני צריך להגדיר לצוות הפיתוח מה לבנות? מעולה, ניתן פה עוד איזה כמה שניות שאנשים יענו, אבל נראה שההסכמה היא די כוללת כמעט לחלוטין, אוקיי? מעניין, אבל באמת תוצאות מאוד ברורות. אז בואו נעבור לשאלה השנייה. האם אני, מנהל המוצר, צריך לוודא תיקון של באג קריטי בפרודקשן? האם אני צריך לוודא תיקון של באג קריטי בפרודקשן? ניתן פה גם עוד איזה 6-7 שניות, נראה שפה התוצאות די ברורות גם כן, טיפה פחות, אבל מגמה ברורה. נעבור לשאלה השלישית, האם אני, מנהל המוצר, צריך לייצר תנועת משתמשים למוצר שלי? האם אני צריך לייצר תנועת משתמשים למוצר שלי, כן או לא? מעולה, אנחנו רואים תוצאות, כאן באמת נראה שהדעות יותר חלוקות, מגמה ככה מחולקת, בסדר גמור, מצוין. בואו נעבור לשאלה האחרונה, אנחנו לא סגורים לגמרי על הנושא הזה, אבל האם אני, מנהל המוצר, צריך למכור את המוצר שלי ללקוחות פוטנציאליים? אוקיי, גם פה יש קרב צמוד ומגמה מסוימת, גם לא לגמרי ב100% אנחנו החלטיים, נראה שהדעות חלוקות, בסדר גמור. מעולה, נראה לי שזה מספיק באמת, אבל באמת קודם כל תודה רבה על ההשתתפות בשעשועון, ונראה שלא כולנו חושבים שכל האתגרים האלו הם באחריותי כמנהל המוצר להתמודד איתם. אז מה קורה אם המוצר שלי לא עומד ביעדים העסקיים שלו? מה אז התפקיד שלי כמנהל של המוצר? לשבת ולקוות שהאנשים אחרים יתמודדו עם הבעיות והאתגרים האלו? אז בדיוק בגלל זה אני פה היום, כדי לשתף אתכם איך בקלרנה התמודדנו עם האתגרים האלו. איך שינינו את הגדרת התפקיד של מנהל המוצר, כדי שתכלול אחריות על כל אחד מהאתגרים האלה בפרט, ובכלליות על כל מה שהצלחת המוצר תלויה בו. בנוסף, אני אשתף אתכם איך השינוי הזה תרם להצלחה של קלרנה, ואיך לי באופן אישי זה עזר להתמודד עם אתגרים שבעבר נכשלתי בהם כמנהל מוצר. אני רק אגיד שבשקף האחרון יופיע לינק לערכה
שתעזור לכם לאמץ את המודל שאני אדבר עליו, אם עד אז אני אצליח לשכנע אתכם שזה כדאי. אז נעים מאוד, אני ניר, כמו שגיל אמר, אני גר כיום בברלין ואני בצוות ניהול המוצר של קלרנה ב4 השנים האחרונות. במילה וחצי על קלרנה, גיל הזכיר, אנחנו מצד אחד מספקים פתרונות תשלום לקמעונאים, ומצד שני פלטפורמת קניות אונליין ישירות לצרכנים, כ-90 מיליון צרכנים, 200,000 קמעונאים, שהרבה מתוכם כולכם מכירים, ואני מקווה שגם קונים אצלם. אבל כמו כל דבר אחר בחיינו, בואו נתחיל עם למה. למה בכלל רצינו לעשות את השינוי הזה? אז דבר ראשון, רצינו שצוותי המוצר יהיו קרובים ללקוחות, ובאמת יהיו אובססיביים להצלחה שלהם. סיבה שנייה זה שרצינו להגביר בצורה משמעותית את מהירות הדליברי כדי לרוץ מהר יותר ממתחרים. סיבה שלישית זה שרצינו לייצר יותר חדשנות באמצעות מה שנקרא multi-bet strategy, ולבסוף רצינו גם להגביר את תחושת המעורבות וההשפעה שיש לעובדים על החברה. אז אני שמח להגיד שהיום כבר ניתן לראות בבירור איך השינוי הזה תרם המון להצלחה של קלרנה. תרם כל כך הרבה שמנכ"ל החברה מגדיר את זה כ-secret ingredient שלנו, ובאמת מאז שהטמענו את המודל הזה לפני 3 שנים, קלרנה הספיקה להכפיל את השווי שלה פעמיים. אז המודל הזה הוטמע בכל הארגון ובכל המחלקות השונות, אבל היום אני אתמקד באיך השינוי הזה השפיע על הגדרת התפקיד של מנהל המוצר, מנהל המוצר שהחל מרגע זה נקרא גם Accountable Lead. אז מה זה Accountable Lead? Accountable בעברית המשמעות אחראי, גם Responsible בעברית המשמעות אחראי, אבל למעשה יש להם משמעות מאוד שונה. אם אני Responsible למשהו, אז יש לי מחויבות של ממש לבצע את אותו הדבר בעצמי. לעומת זאת, אם אני Accountable למשהו, אז יש לי מחויבות לתת דין וחשבון עבור כל הפעולות וההחלטות שהתקבלו בדרך שהובילו לתוצאות מסוימות של דבר זה. כלומר, מנהלי המוצר בקלרנה כ-Accountable Leads, הם מחויבים לתת דין וחשבון על כל הפעולות וכל ההחלטות שהתקבלו שהובילו לתוצאות העסקיות של המוצר שלהם. ולכן הציפייה ממנהלי המוצר הם שהם יתמודדו ויתגברו על כל אתגר שמשפיע על הצלחת המוצר שלהם. אז בשנים האחרונות מרטי קאגן מדבר הרבה על מה שהוא מגדיר כ-Empowered Product Teams. הוא מבדיל באופן מובהק בין צוותי מוצר מועצמים שכאלה לבין צוותי פיצ'רים או גרוע מזה, צוותי דליברי. אז צוותי מוצר מועצמים הם כאלו שהארגון מפקיד בידיהם תחום בעיה מסוים, ונותן להם חופש פעולה לפתור את זה עבור הלקוחות בכל דרך שנראית להם לנכון. לעומת זאת, צוותי פיצ'רים או דליברי הם כאלו שמקבלים הנחיות מהצד העסקי של הארגון איזה פיצ'רים לבנות עבור הלקוחות. לפי מרטי, רק צוותי מוצר מועצמים יכולים להגיע לתוצאות שהן באמת אקספשיונל. הוא גם אומר שבצוותי פיצ'רים או דליברי, מנהל המוצר עושה עבודה שהיא יותר דומה לניהול פרויקטים או אפילו סתם אדמיניסטרציה של הבקלוג. בנוסף הוא אומר שלמעלה מ-50% מצוותי פיתוח המוצר בעולם היום עדיין עובדים בתצורה של צוותי פיצ'רים או דליברי. כלומר, אם לצורך העניין אנחנו כרגע כ-1,000 מנהלי מוצר בחדר הווירטואלי שלנו, אז למעלה מ-500 מאיתנו עושים עבודה שדומה יותר לניהול פרויקטים מאשר לניהול מוצר, לפחות על פי מרטי קאגן. אז ההבדל העיקרי והמהותי בין סוגי צוותים אלו זה שבצוותי מוצר מועצמים, מנהל המוצר הוא אחראי responsible לשני סיכונים מתוך 4 הסיכונים העיקריים שכל מוצר מתמודד איתם בדרך להצלחה. הסיכון הראשון, ה-value risk, כלומר האם לקוחות ישתמשו או יקנו את המוצר, והסיכון השני, ה-business viability risk, כלומר האם המוצר מתאים לביזנס של החברה. על הסיכון השלישי של ה-usability אחראי המעצב, והרביעי אחראי מנהל הפיתוח, ה-technical feasibility risk. אז בקלרנה אנחנו עובדים עם צוותי מוצר מועצמים כבר קרוב ל6 שנים, אבל רק בשינוי שהטמענו לפני 3 שנים למודל ה-Accountable Lead, לקחנו את האחריות של מנהל המוצר צעד אחד קדימה. לא רק שהוא responsible ל-value ול-business viability, אלא הוא גם accountable ל-usability ול-technical feasibility. כלומר, למנהלי מוצר בקלרנה היום יש 100% accountability להצלחה של המוצר שלהם. וכדי שהם יוכלו להיות accountable לכל 4 הסיכונים, כולל ה-technical feasibility, נתנו להם כלים כדי לשלוט טוב במה שקורה בצוות הפיתוח.
אז היום מנהלי מוצר בקלרנה הם אחראים גם לצד העסקי והמוצרי, שכולל הבנת השוק, הגדרת מרחב הבעיה ומדדי ההצלחה, ומצד שני הם גם ממש מובילים את צוות הפיתוח, כולל מיסוד מנהגי הצוות, ניהול המשימות היומי, ואפילו אישור חופשים לחברי הצוות. עכשיו אני אעצור פה לרגע ואני אגיד שלדעתי, בין אם אני כמנהל המוצר מקבל סמכות רשמית מהארגון להוביל את צוות הפיתוח, ובין אם לא, אני לגמרי יכול להיות accountable להצלחת המוצר שלי. אז בואו באמת נחזור לשאלות מתחילת ההרצאה, and let's rethink product management. בואו נראה איך כל אחד מאיתנו, כ-accountable lead, יכול לקחת אחריות מלאה על כל האתגרים האלו. אז בשאלה הראשונה ראינו שכמעט כולנו מסכימים שכמנהל המוצר אני צריך להגדיר לצוות הפיתוח מה לבנות. אבל זה קל וברור כי אני לא רק accountable לכך, אלא אני ממש responsible לבצע את זה. אז בואו נמשיך לאתגר השני, וידוא תיקון באג קריטי בפרודקשן. איך אני יכול להיות accountable לכך? אז הדוגמה הראשונה שעלתה לי בראש זה כאשר השקנו אפליקציה חדשה בקלרנה לכ5 מיליון משתמשים. כמובן, לא הכל הלך חלק, והיו לא מעט תלונות ממשתמשים, ובאמת בשבועיים שאחרי ההשקה, אני ביליתי כמעט 100% מהזמן שלי, אך ורק במענה ללקוחות שהתלוננו, או נתנו דירוגים נמוכים בחנויות האפליקציות השונות. אז מעבר לחשיבות שהייתה לתמיכה הזו בלקוחות, על החוויה שלהם באותו הזמן, על הדרך אני למדתי המון על המוצר ועל המשתמשים שלי. בנוסף, בעקבות האתגרים בהשקה, אני עבדתי עם צוות הפיתוח כדי להגדיר תהליכי בקרת איכות מקיפים ומשמעותיים יותר כדי להימנע מסיטואציה כזאת בעתיד. האם אני responsible לתמיכה בלקוחות או לתהליכי ה-QA? לא, אבל אני accountable לכך. בשאלה השלישית דיברנו על ייצור תנועת משתמשים למוצר. וגם כאן אני יכול לחשוב על מספר דוגמאות בהם אני או מנהל מוצר מהצוות שלי השקענו מאמץ רב בשיווק. בעיקר בתחילת הדרך כדי להבטיח ביקוש למוצר. מבניית עמודי נחיתה, דרך כתיבת PRים ובלוג פוסטים, ועד אפילו שליחת מיילים ישירות למשתמשים, הכל כדי לייצר תנועת משתמשים משמעותית למוצר ברגע שזה קריטי. ולכן בואו נעבור לשאלה האחרונה, של בה התלבטנו לגבי מחירת המוצר ללקוחות פוטנציאליים. איך אני יכול להיות accountable למחירות? אז כאן אני רוצה להתחיל דווקא מדוגמה לא טובה. כישלון אישי שלי שקרה לפני שאימצתי את מודל ה-accountable lead. הכל התחיל כשהחלטנו לפתח פיצ'ר מסוים במוצר שאני הייתי אחראי עליו. ההחלטה התקבלה בעקבות בקשות חוזרות ונשנות מצוות המחירות לפתח את הפיצ'ר הזה כי המון לקוחות רוצים את זה. אז אחרי שהשקענו כחודשיים בפיתוח הפיצ'ר, רק לקוחות קטנים ובודדים מאוד השתמשו בו. ה-ROI על ההשקעה היה נמוך מאוד. ואני, מלבד להאשים את צוות המחירות בכך, לא עשיתי שום דבר כדי לשנות את זה. אז כמובן שזה לא משנה מי אשם בכך, מה שמשנה זה שהמוצר נכשל, ולכן אני מנהל המוצר נכשלתי. לשמחתי, לאחר שאימצתי את מודל ה-accountable lead, אני למדתי מהכישלון האישי שלי, ובאמת בסיטואציה אחרת, שאנחנו השקנו מוצר חדש לשוק, אז אני עשיתי ברבעון הראשון את פיץ' המחירה לכ-30 לקוחות פוטנציאליים, גם כדי לקדם את המחירות, וגם כדי להבין טוב יותר את השוק, צרכי הלקוחות וערוצי שיווק פוטנציאליים. בהרצאת פרודקט אקס של אדיק מיטלמן בשם פרודקט מרקט פיט, הוא מספר איך באוטודסק הם הגדירו מטריקה כמותית לפרודקט מרקט פיט, ואיך זה עזר להם לשכנע את צוות המחירות למכור את המוצר שלהם. גם זו דוגמה מצוינת ל-accountability עבור המחירות. אז האם מודל ה-accountable lead יעשה את החיים שלכם קלים יותר? אז לצערי לא, להפך. המודל הזה מאתגר אותי כל יום מחדש, והוא גורם לי להתמודד עם אתגרים שמעולם לא נתקלתי בהם. אבל מצד שני, הוא באמת מפקס אותי בכל רגע נתון על האתגר שהכי חשוב להתמודד איתו לצורך הצלחת המוצר, גם אם האתגר הזה לא מופיע בצ'קליסט הקלאסי של תחומי האחריות של מנהל המוצר. טוב, בואו נעשה שאלה אחרונה זריז, חזרה בסליידו. מי אתם חושבים שיכול להוביל שינוי שכזה אצלכם בארגון?
יש 3 אפשרויות, אתם יכולים לבחור כמה מהם, מצוין, אני כבר רואה תשובות, מי אתם חושבים יכול להוביל שינוי שכזה אצלכם בארגון, אוקיי? מעולה, ניתן עוד 5 שניות ככה לאנשים לענות, אבל באמת נראה שמגמה די ברורה, ונראה שאנחנו חושבים שזה תפקיד ההנהלה לעשות את זה, ומעט מאיתנו חושבים שגם מנהל המוצר יכול לעשות את זה. אז כמובן, קודם כל שוב תודה על התשובות, אבל כמובן שאידיאלית השינוי הזה יגיע מההנהלה. אבל אני באמת מאמין שכל מנהל מוצר שרוצה בכך, יכול להוביל את השינוי הזה בצוות שלו, בעצמו. ואחרי שאתם תוכיחו את ההצלחה בצוות שלכם, אז יהיה הרבה יותר קל לשכנע את ההנהלה להטמיע את זה בשאר החברה. אז איך מתחילים? אז מודל ה-Accountable Lead הוא בהשראת המודל של צוותי מוצר מועצמים, ומאחר ויש המון מידע אונליין, טיפים, ואפילו ספר חדש על הנושא הזה, אז הייתי מתחיל שם. בערכה למתחילים שאשתף עמכם צירפתי גם לינקים לכתבות המרכזיות בנושא, כולל ראיון סופר מעניין עם יובל סמט, שהוביל את השינוי בקלרנה מצוותי פיצ'רים לצוותי מוצר מועצמים לפני 6 שנים. אבל מעבר לכך, אני רוצה גם לשתף אתכם איך היום כל מנהל מוצר בקלרנה לוקח אחריות מלאה על הצלחת המוצר שלו ותחום הבעיה שלו באמצעות 3 צעדים פשוטים. צעד ראשון, תגדירו את מרחב הבעיה שאתם אחראים עליה ואת מדדי ההצלחה. בערכה למתחילים גם יש טמפלט שאתם יכולים להיעזר בו אם זה נוח לכם. בשלב השני, תקבעו פגישה חודשית עם כל בעלי העניין של תחום הבעיה הזה, כולל מנהלי מוצר אחרים, אנשי שיווק ומחירות, ההנהלה, צוות הפיתוח, המעצב וכו'. השלב השלישי זה באמת הלב של כל הסיפור. בשלב השלישי, לכל פגישה כזו, תכינו פרי-ריד שמכיל את כל המידע הנדרש לצורך קבלת החלטות בתחום הבעיה שלכם. לאחר אין ספור איטרציות וניסויים עם מבנה הפרי-ריד הזה, אני ממליץ על המבנה הבא. מתחילים מהצד העסקי. מה המדדים העסקיים מראים ולמה? מה לקוחות אומרים ועושים לפי מידע כמותי ואיכותני? ולבסוף, איך השוק משתנה? מתחרים, טרנדים, רגולציה וכו'. אם אתם זוכרים, בהרצאה המעט מקוצרת של ריץ' אתמול, הוא הספיק להזכיר שמוצרים היום הופכים להיות כלי יותר אסטרטגי בחברות וכלי שהוא מוכוון תוצאות. ובדיוק בגלל זה מתחילים את קבלת ההחלטות מהצד הזה. בשלב השני מתמקדים במוצר, כדי לראות מה התוכניות בהתאם לביצועים העסקיים. מתחילים עדכונים לגבי תהליכי הפיתוח והדיסקאברי, וממשיכים אל הרודמפ וסדרי העדיפויות. בשלב השלישי מתמקדים בצוות, כדי לראות מה הצוות צריך על מנת להוציא לפועל את התוכניות. האם יש דברים שחוסמים את הצוות ומאיטים אותו, והאם הצוות וכל המערכות שהוא מפתח בריאים מבחינה אופרטיבית. אז בנוסף 2 טיפים שלי מאוד עוזרים בישיבות האלה באופן אישי. טיפ ראשון, תעקבו אחרי האקשן אייטמס שעולים בישיבות האלה, כדי לוודא שבאמת עושים ופועלים ולא רק יושבים ומדברים. וטיפ שני, תזכרו שהמעצב וראש הפיתוח הם עדיין אחראים לטכניקל פיזיביליטי ריסק וליוזביליטי ריסק, אז תערבו אותם גם כן בכתיבת הפרי-ריד הזה. ועם כל 3-4 שבועות אתם תשתפו את כל המידע הזה עם בעלי העניין שלכם ותקבלו החלטות בהתאם לכך, אני מבטיח לכם שאתם תהיו 100% accountable להצלחת המוצר שלכם באופן אפקטיבי. וכפי שהזכרתי, בערכה למתחילים יש מספר חומרים, כולל מידע נוסף על המודל ועל השלבים לאימוץ שלו, טמפלטים שיעזרו לכם בתהליך, כולל טמפלט לפרי-ריד, ולינקים לכל החומרים הנוספים שהזכרתי לאורך הדרך. לינק לערכה הזו יופיע בשקף האחרון שאוטוטו מגיע. אז מה אני מקווה שתיקחו איתכם מההרצאה היום? דבר ראשון, את 4 הסיכונים שכל מוצר מתמודד איתם בדרך להצלחה. דבר שני, איך כל מנהל מוצר יכול לקחת אחריות מלאה על כל 4 הסיכונים האלה ועל כל פרמטר שהצלחת המוצר תלויה בו. ודבר שלישי, איך כל אחד מכם יכול להתחיל את השינוי הזה בצוות שלו בעצמו, ללא תלות באף אחד אחר. אז מה אתם אומרים? שנעדכן לניהול מוצר גרסה 2? תודה רבה. זה דרך אגב הלינק, אתם יכולים גם לעשות צילום מסך בינתיים, ואני עוד כמה שניות יפעיל את הסקר כדי לקבל פידבק שאני מאוד יעריך מכם.
בכיפק, נהדר ניר, תודה רבה מאוד מאוד. עכשיו שאלות. אחלה, היו מלא שאלות, וגם הבנו שבסליידר השאלה של ניר קצת נעלמה שנייה לפני שאנשים הספיקו לענות, אבל לא נורא, נראה לי שהבנתם את העניין. ניר, אם אתה עוד איתנו, כמה שאלות קטנות, אבל חשובות. קודם כל, אנשים נורא מודאגים, אני אקרא את השאלה בדיוק כמו שהיא כתובה. הכל טוב ויפה, אבל זה 4 תחומים מאוד גדולים שדורשים השקעה של זמן. איך אפשר לוודא שהדברים באמת נעשים עד הסוף? מדובר בהמון עבודה שלא בהכרח מתאימה לבן אדם אחד. נכון, אני מסכים לגמרי, ובאמת אני אתייחס לכתיבת הפרי-ריד, הטיפ הזה שחלקתי לגביו, זה לא עבודה לבן אדם אחד, אבל זה בן אדם אחד יכול לייצר את כל הרשת הארגונית ואת כל התהליכים שנדרשים על מנת באמת לשלוט בכל הסיכונים האלה בצורה טובה. זה לא אומר שהיום מנהל המוצר צריך באמת לעשות הכל בעצמו, אבל כן זה מאפשר לי כמנהל המוצר לוודא שיש לי את כל מה שצריך לצורך הצלחת המוצר, שיש לי את הדשבורדים וה-KPIs, נכון? אז כאן אנליסט יכול לעזור, ושיש לי תהליכים לצורך קבלת פידבק ממשתמשים, לפעמים זה יהיה אני, לפעמים זה יהיה הצוות, לפעמים זה אולי יהיה UX Researcher, וכנ"ל לגבי מידע מהשוק או כל מידע אחר, ובכל העבודה עם צוות הפיתוח, כמובן גם העבודה איתם, דלגציה ושיתוף פעולה מאוד משמעותית כדי למזער את הזמן שאני צריך להשקיע בעבודה איתם על הפעילות השוטפת והפיתוח השוטף, אבל אני לגמרי חושב שעדיין יש מקום למנהל המוצר להיות מעורב בכל הדברים האלה ולגרום להם לקרות. מבחינה ארגונית, יש גם המון שאלות על המבנה הארגוני, והאם זה אומר שמנהל המוצר צריך לנהל את כל האנשים האלה, או איך עובדת המטריצה הזאת? יש לך המלצות בהקשרים האלה? כן, אז קודם כל בערכה למתחילים יש גם לינקים לכתבות בנושא הזה, שמדבר על נושא שנקרא The Helix Organization, שמדבר על מבנה ארגוני שבו מאוד מוכר לדוגמה כל הנושא של הסקוודים וכולי, אז יש שם מידע הרבה יותר מקיף על הנושא הזה, ואיך עובדים במטריצה כזו, בין אקאונטביליות לקומפיטנס וכולי. ועוד פעם, חלק מהשאלות הוא אולי לא במודל הארגוני או במבנה הארגוני שיש אצלכם, אבל איך היית ממליץ לארגונים אחרים? האם אתה חושב שצריך לעשות שינוי ארגוני לתמוך בכזה דבר, או שמודל כזה יכול לתמוך בכל ארגון? אז לדעתי מודל כזה יכול לעבוד בכל ארגון, או לפחות אני באמת מאמין שאני כמנהל המוצר יכול לקחת אחריות מלאה על כל הסיכונים האלה בכל ארגון. אני חושב שיש שאלה אחת קריטית, שהיא האם בארגון שלי אני יכול להגדיר תחום בעיה מסוים שאני אחראי עליו. ואם השאלה לכך היא כן, אז אני לגמרי חושב שאני גם יכול לקחת 100% אחריות על כל הסיכונים האלה, וגם בקלרנה, אני חושב שאומנם נקודת הפתיחה למנהלי מוצר היא אולי נוחה יותר בגלל הסמכות הרשמית הזו, אבל גם בקלרנה יש מנהלי מוצר שמצליחים לעשות את זה בצורה טובה יותר, ויש כאלה שעושים את זה בצורה פחות טובה, ובאמת בעיניי הפקטור הכי משמעותי זה הרצון והדרייב שיש למנהל המוצר לקחת אחריות כזו על עצמו, ובהנחה שזה נכון, אז לדעתי soft skills, תשובה אולי קלאסית, אבל soft skills כמו יכולות תקשורת, מנהיגות ושיתוף פעולה, יובילו לתוצאות טובות יותר מסמכות רשמית, לכן אני חושב שכל מנהל מוצר יכול לעשות את זה, גם בלי הסמכות הרשמית הזו. ואתה רואה גם, יש לנו B2C או B2B, אני יודע שב-B2B, בהרבה מחירות לאנטרפרייז, יש ארגוני אנטרפרייז סופטוור עם מאות אנשי מחירות, זה משהו שאיש פרודקט מנג'מנט לא בהכרח יכול לקחת אחריות עליו, ואותם מערכת הצבעות של מי אשם, האם המוצר לא טוב, או האם ארגון המחירות לא מסוגל לקחת את המוצר לשוק. זה בעיה שקיימת תמיד. איך אתה מתמודד איתה כמנהל מוצר, במקום להצביע על ארגון המחירות ולהגיד, אתם לא יודעים למכור, ומנסה להיות accountable על כזה דבר? אז באמת שאלה טובה, רפי. אני דרך אגב יצא לי לעשות גם תפקידים שהם יותר מקבילים ל-B2B וכאלה שיותר מקבילים ל-B2C, אז יצא לי לחוות את המודל הזה משני הצדדים, ובאמת אני חושב שהשלושה שלבים שתיארתי בסופו של דבר מייצרים טרנספרנסי וטראסט מאוד גדול, וצריך למצוא את השותפים
גם יובל סמית מזכיר את זה ברעיון שדיברתי עליו, צריך למצוא את השותפים הנכונים שיעזרו לך להוביל את השינוי הזה. אבל באמת, הפגישה החודשית הזו והטרנספרנסי ושיתוף כל המידע עם כולם, נותן בסיס ממש טוב לשיתוף פעולה טוב יותר, וקבלת החלטות ביחד, שאחר כך מונעת את ההתכתשויות או ההאשמות האלה. נשמע מצוין. תודה רבה. תודה רבה, ניר. תודה, גיל. מאוד מאוד מעניין.